שלום, אני גורי אלפי וגם אני מודאג. אני יודע שמתקיפים אתכם מכל עבר עם קמפיינים ושלל בקשות שונות ומשונות ברשת, אבל הפעם זה חשוב באמת. בשנים האחרונות הקרקע סביבנו התמלאה במינרל המתית נציצי. התופעה הזאת הדיגה גיאולוגים ועכשיו היא צריכה להדיג גם אתכם. גידולים חקלאיים הפכו קשים עם הזמן, העננים מתחמצים והגשם הבא כבר עלול להיות קטלני. וזה כבר לא מצחיק. המינרל הספציפי הזה, המתית נציצי, מגביר את הקרינה האלקטרוסטטית שאנחנו חווים ממילא מטלפונים סלולריים, מחשבים, ופוגעת בפוריות. אנחנו יכולים לעצור את זה, אם רק נדבר על זה. אם גם לכם, כמוני, חשוב לשנות, עזרו לנו לעורר את המודעות. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לצלם את עצמכם כשאתם מניחים אשכים על המצח. כולם יכולים לעזור. תייגו את עצמכם בפייסבוק או באינסטגרם עם ההשטג אשכים, בקשו מאבא, אח גדול, הכי טוב אבא, גם סבא זה טוב, הכי טוב סבא, שהוא ישן. אל תגידו איך אני לבד יכול לשנות. שימו אשכים על המצח ועזרו לנו לעורר את המודעות לתופעה הזאת. עזרו לנו עכשיו לפתור את הבעיות של המחר, היום. כי זאת הפוריות של כולנו. תודה.